אחד. פיצוץ פיר זה מוקדש לזכר לוחמי האש שנפלו ביום שבת בשביעי לאוקטובר. לוחמי האש הם שלום צבן, אריק יהודה מרציאנו, גיל טסה, יבגני גלסקי ורועי משה. לוחמי האש אלה במהלך עבודתם הצילו חיי רבים במדינת ישראל. חברים יקרים שלי, אני אוהב אתכם ומתגעגע, השם יקום דמכם. כלל המסגרות, תן 5. פסל שלי בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כלל המסגרות כאן 5, פסל תקין שלי.